Ja. Agit Freitag und Schabbos, der Teure Lechub mit der Bitzel Kirsch, was er zum Lidwar Hashem, wünsche ich momentan eine Yeshiva Kuh, sie behoben der Kuh, sagen, sind sie stark. Ich versuche ein kleines Wort, ein paar Worte gesetzt, ein paar Worte bei Leusro. Rasch, er will, er hat ein paar Kasche auf der Terz. Es ist der Kasche hier, doch Rasch, er sucht, bei Jas kein Aaron, lag die Tschuche של Aaron של Yeshino. Ja, schön. Aber der Aaron Akoin hat gemacht, was meinst du, der größte, du wissen, אז אחד אנחנו קונים בימים מושמר, תיתוס מאיסטים. יש כן זה מסך פשוט מדהים, אבל איננו זה זה כזה תקזה, אני מבין את הקדאי זום. אז עוד תשק ממיין תרגע, ממיין דאיג לגמח פינגלס או גדפתים. שיש כאילי הווירה, שיש באמס הווירה, שיש כאילי הווירה מתאוין שלא כאילי. אבל בין ערב על גמח דה הווירה באמס, ואותרנו שכן זה נדר בסרט, בלו יסו סנאי ועשה מחדה גויס אבוי, זה נאמר לאידי של נשומס, איננו זה גמח את הזזח. אלו מה, יש תקן אור כאילי. אם נוח הזך, אבל זה שטייט, אבל זה שטייט אז... עד... אז עד לוקס המנוירה, עוד גדב זן לקתחיל את אורן כהן. אבל דעת טוב הסמנויר, אוספיקס למנוירה לפני, איזה אוי בדר כהן ששגמחתי, זה סגלי מעקב. זה גם איזה נור דר כהן. אבל אפין דזה, אם דוחפיל את דעת לוקס בדעיבת, עוד סיכן את מה חפרם דומנש, אוטרוס גמח, אבל ששתהיית נותר בעלו יוסף סן הארץ, אבל כתחיל את הפרצינן, אוטרוס גצינן, אז שכלו ספר הצווי, את שווי גם. ראי שתרל פנטק, שתהיית תספור הגדוי, שמרק ישבור שתם ששינו, אין סינן דמנוי, אין על היום, את עזב ברן, אבל ארד גצינן, יאי נתוק דמנוי, כן עזבר נימס, יאי נתוק את הפריש כתרי בדער שתמון. אין דער שתמון גלס תמון, ראי שתרל כאן דין את המים שמתפריש כאי, זכ ניש בניים, זכ בניים, כסי דבר רב נחמזות, אז אי פזוי כזה נצא להשפוע, סטוי וספרי לך שבס.